מאשקלון, הוא בא מאשקלון, מחיאות כפיים. אני גיא מאשקלון. והוא ימשוך בעצם את הכרטיס הזוכה. גיא, משימה קשה לפניך, אתה תעמוד בה, נכון? תסתכל למעלה, תכניס את היד. פתק אחד. להוציא. והזוכה הוא אוצר הספר בעפולה. מחיאות כפיים סוערות, בבקשה. איפה מרגלית? איפה מרגלית? איפה הזוכה? הזוכים, איפה? איתן, עשה אותה גדולה. איפה היא? עכשיו היא שמה את זה. מצטלם נשמע. תשאיר לה את זה, תשאיר לה, היא תכף תבוא. אוקיי, תודה רבה לכולכם.